זה הקיץ של רן דנקר, הרי רגע לפני שהלהיט שלו בית משוגעים עומד בוודאי לככב במקומות גבוהים במצעדי סיכום השנה, דנקר מסמן וי על עוד סמל סטטוס שמגיע עם ההצלחה וחוזר אחרי עשור וחצי לדגמן כפרזנטור של רשת אופנה גדולה. איתו בקמפיין חבורה דוגמניות כמו עדן פינס, יעל שלביה ועומר נודלמן שרק נולדו כשהוא פרץ לחיינו, ומי לא איתו בקמפיין? יהודה לוי, שהיה שם עד לא מזמן, והקשר בינו לבין רן כידוע הולך רחוק לאחור, עמית שטו הלכה לבדוק איך כל זה מתחבר יחד, והציא את האש מאחורי הקלעים. הפוזה של הדוגמן זה משהו שלא שוכחים כנראה, ובכל זאת, כדי שרן דנקר ירגיש בנוח ביום הצילום הראשון שלו, אחרי שנים רבות שמו לצידו אחת שמדגמנת בזמן האחרון מסביב לשעון, בערך מאז שהיא פוקחת עיניים כל בוקר, אז מי יותר מתרגש ממי? מאמי, זה הוא פרפורמר ברמות, את לא... אין מה... הרמות, הרמות. אין. לא, לא, אמיתי, לא בגלל שיש פה מצלמה. אני באמת, באמת אף על מה שאתה עושה, כי כל דבר שעושה יוצא טוב, ודי, מספיק. די, עדן, תרגי. את מכיר אותה מלפני? את האושיה אני מכיר, וגם היא קצת כזה מאינסטגרמים, בקטנה. מה אתה חושב על התמונות שהיא מעלה? מאמי, זאת שלמות. אין. לא הבנתי, מה את חושבת על התמונות שאני מעלה שאת שואלת? דנקר בן ה-37 מצטרף לנבחרת הדוגמנים הצעירה של רנואר, כלומר, הוא יבלה את השנה הקרובה לצד נבחרת הורמונלית במיוחד עם יעל שלביה וברק שמיר, בר ברימר ועומר נודלמן, שרק החלימה מקורונה והתייצבה לצילומים. מפחיד קצת להיות צמודים לעומר? למה, את מרגישים? די, אני מסריחה! לא. אני בלחץ מזה, אני לא צחקתי. סליחה, למה שאתי מסריחה? לא יודעת מה קורה, חם בחוץ, ואני לא מריחה את עצמי. לא חזל לך הריח כאילו? לא, הריח אלא... בואי נה! היום מפרסמים פה ג'ינסים שמדלגים בין כמה עשורים. קצת כמו הטלנט הראשי מול כל השאר, אבל איפה הם כולם בעצם? מרקי מצטלמת איתך היום לבד וכולם למטה. תשמעי, אין מה לעשות, יש דרג ויש זרג. לא, חס ושלום, שמע ישראל. יש דרג ויש זרג. לא. רן, תשמעי, רן, חולים למעלה. סליחה? יש לי דיבור צפוף מאוד עם הרמדה. עכשיו זה נהיה מלוכלך. באתי ביום הראשון כבר מסכסך פה בהפקה. אני חושבת שאנחנו כולנו נצטלם ביחד אחר. יהודה לוי, מקום ראשון, עזבו אתכם, למה? למה לקחתם אותו? רן. הנה כן ניצחה. יש דרג ויש זרג. והוא ביום הראשון שלו פה. פתחת סכסוך עכשיו. סכסוך בחברת רנואר נרשם בשעה הראשונה של היום צילום. לא קל לנהל אגו של כל כך הרבה טלנטים, הנה עוד דוגמה. עדן פינס כיכבה בשבועות האחרונים צמוד מאוד לזמר אחר, הכוכב הלטיני מלומה, בקליפ החדש שלו, שיש לו כבר 44 מיליון צפיות. הוא אמר שהוא מת על ישראל, ושהוא היה פה כבר בשתי הופעות, ושיש לו איזה טור עתידי שהוא מתכנן לבוא לפה שוב, שזה אחד המקומות הכי מדהימים שהוא היה בהם בחיים. לחברה שלה לנבחרת הקמפיין הזה, יעל שלביה, הייתה אצלנו אפילו פליטת פה בנושא. לא בקטע כזה, אבל אני לא אתפשט בשביל מלומה. לא, לא שזה רע, לא! ולעדן יש היום תשובה. אני אגיד לך מה, אני התפשטתי גם לפני, ואני לא מתפשטת בשביל אף גבר אם זה לא הבן זוג שלי, אז אם יש למישהו בעיה שיתנה אליי בדירקט. תנו לי לענות, תנו לי להסביר. בין כל הילדים על תקן המבוגר, האחראי יותר או פחות כאן, היה עד לא מזמן יהודה לוי, שהוביל את הקמפיין של הרשת בחמש השנים האחרונות, וכך יוצא צחוק הגורל שרן נכנס לנעליו של מי שבזמנו נכנס לנעליו שלו, בתור בן הזוג של נינה טייב. בוא לך, את מי אתה מחליף בקמפיין? לא, וזה גם לא נראה לי ממש הווייב, כאילו נראה לי זה כזה התחדשות. אבל אתה מחליף את יהודה לוי. אם את אומרת סבבה, אני מבחינתי זה נעליים מדהימות. אתה אומר סגירת מעגל, סגירת חשבונות על הנקמה על נינט. וואו, זה כל כך עתיק אפילו השם הזה מבחינת ה... לא, נראה לי אני בא לזה נורא נקי ובכיף. עתיק עתיק, אבל זה הוא עצמו שהציף את הרומן ההוא עם נינט השנה בשיר שלו, שהפך ללהיט עצום. מתי אתה החלטת לצאת? תגיד זה לא אתה זה שהיה אז עם נינט. השיר הביא גל גדול בקריירה של רן, הוא התחבר לתפקיד ראשי בסרט חדש. הוא אפילו חוזר אחרי 15 שנה לפסטיגל, כמו בימי השיר שלנו, שאז גם הייתה הפעם האחרונה שהוא הוביל קמפיין אופנה גדול. בימים ההם היו פרסומות,
והייתה לפחות נשיקה אחת עם דוגמנית שהגשימה את החלום של כל המעריצות שלו. הוא אחרי 15 שנה חוזר לדגמן. שם עם לא מעט בחורות. זה נכון. מה זאת אומרת? נשק גם עם בחורות שלא סדרו לך פה נשיקה עם פינס. תראי, יש פה... לא. זאת אומרת. נראה לך. קודם כל, לא. אנחנו גם... תראי. לא. רגע. אני אגיד לך. איך תמיד מעמידים אותך במצב הזה? אני ראיתי עוד רעיון שלך שהיה כזה דבר. וחייכתי במבוכה? כן. אז תראי איך אני... תראי. מה הבעיה? מה? מה שאלת? אז מה כל אחד מהם לוקח הביתה מהיום הזה, אולי הם יכירו יותר טוב את עצמם. מה הצד הטוב שלך? כבר גילית? בעיקרון... מה, באמת להגיד? אוקיי, אז בעיקרון זה... לא מבין שאני חושף את זה. וזה כאילו צד קצת פחות טוב. אני גם ממש, יש לי איזה תיאוריה שזה צד יותר נשי וזה צד יותר גברי. וואלה. תראי, פה יש איזה כאילו רצינות. סובב רגע. פה כאילו יש איזה... רוך. רוך זו המילה. בדיוק. רוך. מה שלך? וואי, אין לי מושג. תמיד שואלים אותי, כאילו, ואני לא... אין לי מושג, אני משלמת. גם לי יש צעד טוב, זה ברור לך, נכון? וזה ברור... אגב, עוד לא זיהיתי אותו. זאת אומרת, לא ש... לא, כל הצדדים שלך טובים. מה הצד הטוב שלך? זה שאני אמורה לשבת שם כדי שהצד הטוב שלי יבלוט בתוכנית. כלומר, אם... תסתכלי רגע, תעשי פרופיל. לא, אז טוב, זה הצד הלא טוב שלי. אוקיי. זה, פה, הנה, דרך... זה הצד הלא טוב שלי. זה הלא טוב? זה, תראו איזה... וואו, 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 הוא זוהרת. נכנסה לאולפן. אין לתאר. תעשה רגע, נו, תעשה. אני לא עדן פינס, אני פינס. הבנתי.